אהלן, אהלן, ג'מה. אני לא מספר על חברים, אני לא מספר שום דבר. אני אגיד לכם למה אני לא מספר על חברים, אוקיי? הנה, אני כבר מגלה לכם. אבל ככה, יש שתי נשים הולכות לפניי ברחוב ומדברות ביניהם, אומרת לה, תגידי, הסתכלת פעם בעיניים של בעלך שעשית סקס? אומרת לה, כן, בוודאי. אומרת לה, ואיזה פרצוף היה לו? אומרת לה, מה אני אגיד לך? עמד כמו דביל בדלת של החדר והסתכל. עכשיו תקשיבו, למה אני לא מספר את זה על חבר? כי אם הייתי מספר את זה על מומו, מומו היחיד שהיה אומר חיים, כל הכבוד, תעלה, תפרסם, אין לו בעיה. אבל אם הייתי מספר את זה על יחזקאל אוהד ביתר הירושלמי, ישר היה חוסם אותי. מספר את זה על אחיין של איראן, היה שולח עליי את אמא שלו, בוכה לה, אומר לה, והיא הייתה באה עליי, למה ולמה ואיך ומי ומה ומו. אבל את האמת, רק ניסו בטיטו הוואי אומר לי, רמבו, כל הכבוד לך, מחכה לפקודה. ניסו בטיטו, כפרה עליך, אוהב אותך. אמיר חזן, אותך לא הכנסתי לסיפור, אבל ידוע שאם הייתי מספר את זה עליך, היית שולח לי את כל הגדוד, ולא מתאים, אז אני מבקש. אל תדליק אותי למה, אני אספר לך מי זה קוקו. אתה יודע שקוקו הוא גם בן דודה שלי וגם בן דוד שלי. אתה יודע, אבא שלו זכרונו לברכה, אח של אמא שלי זכרונה לברכה. אבא שלו, אח של אמא שלי. ואמא שלו, אחות של אבא שלי. אמא שלו שתיבדל לחיים ארוכים, אחות של אבא שלי עליו השלום. אז רק שתדע, אני לא מחדש לך, אבל אתה יודע, אם שכחת במקרה שאתה חושב לי שאתה לא דיסלקט, אז אני ככה רק מזכיר לך. אז חבר'ה, שיהיה לנו חג חנוכה שמח, רק בשמחות, I love you forever, ושהחיוך לעולם לא ירד מהשפתיים שלנו. למה? כי אתם מיוחדים. I love you, bye!